רגע. אני חייב לשאול אותך שאלה. שאלה אחת, אני חייב. זה בשבילך, לא בשבילי. אתה רוצה שיהיה לך טלטלים כמו שלי? לא. אל תוותר. לא. אל תוותר. לא. אני אומר, קח את זה במקום זה. תחזור. לא? רגע, קח את זה. בוא הנה. תשמע, מי שצריך לפחד פה משם? בוא נעשה עבודה, תן לי ללכת לא. תקן אותה. יש לי רעיון שמתאים לי ולך. אם אתה מנצח אותי בהורדות, תבחר איזה קפה שאתה רוצה. סבבה? בחינם. עליי. אני אוכל אותך בלי מלח, מקפה אני אוכל. עזוב אותך, אני בוא לראות אותך, לא עזוב אותך. בוא נלך על זה. אתה רואה אותו ככה, קטן קטן, היה... אתה מסתכל עליי ככה, אתה מזלזל בי, אה? נו, ומה אתה רוצה עכשיו? בבקשה, בוא. רגע, אבל שנייה. נו. אוקיי, אני אקח כמה גרגירים, תראה כמה זה מחזק אותי. אוקיי, אתה יודע איך זה מחזק? לא, אז אין לי זמן. רגע, נו. אתה מביא ויאגרה, על מה אתה מדבר? בוא רגע. נו, עושה את היד, נו. אוקיי, אתה יאללה, תרים אותי, תרים אותי, בוא, אתה חייב, אל תהיה כזה, נו, בחייך, בחייאת, בוא, תרים אותי. בני. לא, בוא נתקלח ביחד, אני יכול לעשות אותם, הוא יויו, לא תרביץ לי, אתה מבטיח? רגע, אני ואתה, חכה שנייה, בוא נתקלח, לא, רגע, בוא. אדוני האל, מלא רחמים. תראה איך אנחנו מתאימים. ראית פעם מישהו שמתאים לך כמוני? יותר מ-45% מהישראלים בוחרים לשתות קפה נמס עילית, וכנראה שאף אחד מהם לא היה מחליף אותו באף קפה אחר בעולם.